אה, במיטה סטייק, מיה. כן, כן. כן. אוקיי, טוב, נפתח. קלפי של אלעד. מצוין. יופי. תודה. ירסן, לא מצאה כבר. היו 70 ו... זה מה זה? מה המספר, תגיד לי? 910.9. לא צחון זה. זה אלעד. מצוין. רואים ששמנו גם שקית בתוך הקלפי כדי לשמור על הסטריליות של המעטפות הצבעה. מצוין, יופי, יש לכם גם את התצהירים לפני. אני אשכחנו את הפרוטוקול שם. כן. כמה צריך לכאן? עוד 8. אלה המנות, נכון? אלה המנות. יש מנות מוכנות? אלה המנות, המנות המוכנות נמצאות פה, כל אחת יש 35. 35, מצוין. וזה עובר להקלדה, נכון? ברגע שאתה... זה עובר אליהם להקלדה. מעולה, מצוין. יופי, תודה.